הגדרת תלמיד חדש. כשנכנס תלמיד חדש מהמצבת ומתווסף לפייסקול, אנחנו נראה באדום עדכון חיוב זיכוי תלמידים, כשהדבר הזה גם מופיע כשאנחנו מורידים תגית או מוסיפים תגית כלשהי לתלמיד, ואז מבקשים ממנו בפייסקול בעצם לוודא שזה מה שאנחנו התכוונו. אנחנו נכנסים לעדכון חיוב ואנחנו רואים שבעצם נוסף תלמיד חדש, ושואלים אותנו איזה תוכניות גבייה להוסיף לו וכו' וכו'. ואני רוצה להראות לכם הגדרות בסיסיות שאנחנו צריכים לעשות לתלמיד חדש שנכנס למערכת. תלמיד חדש שנכנס אחרי שביצענו העלאת שנה ביחד עם פייסקול, אז יש הגדרות מאוד מאוד בסיסיות שאנחנו צריכים לעשות. נכנסים לריבוע עם עיגול של ניהול תשלומים חודשיים, ואנחנו בעצם צריכים רק להגדיר את המקסימום תשלום חודשי. במקרה הזה הגדרתי 2,500 רק בשביל איזשהו גג עליון מאוד. יום פירעון ומספר תשלומים ככלל אנחנו לא חייבים למלא, זה יכול לבוא מהתוכניות הרגילות של כל התלמידים, אלא אם כן יהיה מקרה מיוחד לתלמיד הזה שחשוב לנו לסמן באיזה יום בחודש הוא משלם וכמה מספר תשלומים וכו' וכו'. ברירת המחדל היא חשבון בנק, אנחנו מניחים שהוא יעשה הרשאה ויהיה הוראת קבע בנקאית, והחלופה השנייה היא כרטיס אשראי. אם אנחנו כבר בשלב הזה יודעים שיש לו כרטיס אשראי שדרכו הוא רוצה לשלם, אז אנחנו נבחר בכרטיס אשראי ונכניס את הפרטים של האשראי. במקרה הזה ברירת המחדל היא חשבון בנק, ואנחנו נשמור את הנתונים וההגדרות הבסיסיות קיימות. במקרה הזה הוא כבר קיבל את האמצעי תשלום מאח אחר. המשך יום טוב.